חבר'ה, סליחה על העיכוב, יצא פה פשלה קטנה, אני אוסיף את זה, את הקטע שהיה לפני, כמו שדיברתי, אבל עכשיו הנה, זה המשך של ההקלטה. לא, הייתי אמור להכניס את זה. הופעתי אותו כזה יפה, אבל למה לא צריך לסיים? אוי, זה הקרוב. אוקיי, זה הקרוב. על אחרי שנכנס גול עם נאמר. יאללה, נכנס גול עם נאמר. טוב, קודם כל מסי. איזה גול. ולמה הוא כמעט נפל הרגע או שאני טעיתי? מישהו מוכן להסביר למה מסי כמעט נפל שהוא רץ. תסתכלו. הוא הבקיע. הוא כזה ונמשיך הלאה. אצל שאתם לא רואים אותי כי אני לא יודע איך עושים את זה שגם רואים אותי תוך כדי. מי שיודע שיגיד לי איזה גול. זה רק אני שראיתי שהוא התנגש לו ברגל. טוב. אני אחרי זה אקליט את הגולים של המשחק הזה ותודיעו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעלה את זה או שפשוט אני אשמור את זה לעצמי. יאללה, נאמר. אמרתי וואי, לא היה פאול? יאללה, נאמר. גולים נאמר. אמרתי שנכניס. חבר'ה, תשתפו לחברים כי אני רוצה שזה יבוא להרבה צפיות. שאלה למה לפתוח עוד יותר את הערוץ ולעלות כל כמה ימים. זה ייקח לי זמן לערוך, מצטער, יש לי בית ספר. יש, נאמר טוב. הרגע לקיליאן. חשוב שזה שם במריבה, אז למה נאמר הרגע ויתר לקיליאן באפה על הגול? כנראה בגלל שאני שואלת עליהם. תראו, מה נותן לקיליאן לבאפה אחרי הביף הזה שהיה ביניהם? לא נראה לי זה יחזור. אם אתם שואלים למה אני לא עושה את הכלים, כי כל פעם שאני עושה את הכלים חשוב לשופטים האלה אומרים שזה אדום או צהוב, קיצר, לא בא לי לעשות פאולים. לעשות את הכלים, סליחה. לא פאולים גם כך, גם את הכלים לא בא לי לעשות. חשבתם שקריסטיאנו רונלדו טוב בתור כנף? תראו איזה טעות בהגנה היה להם לפני רגע. אם הייתי חוטף את זה בכלל היה מצחיק. מקליט. בזה? פעם ראשונה שאני רואה את הפוזה הזאת. מה זה אמור להיות? מרק. או פסטה. שתשארו לי בתגובות מה אתה חושב שזה אמור להיות. איי, נפל קצת. טוב, בסדר. אבל למה שמים את הידיים על הפנים? לא הבאתי אותנו. לא מנצחים גם ככה. לא יודע למה. מישהו שם לב לתוצאה. אני לא שמתי שלי 12 גולים. איך הגעתי 12 גולים? טוב. נגיד לי ככה. פדרי תעשה ראש. לגב. אחלה ראשית בן אדם. ולוורדה. בסדר, זה ולוורדה.
איזה גול. 13-0 בדקה 82. נו באמת, זה יכול לקפוץ התראה הזאתי. לא יודע, מישהו יכול להסביר לי מה זה המהירות הזאתי, כי זה לא באמת כזה מהר. כאילו הצלחתי לכם את כל המשחק, חבר'ה, אני לא חתכתי. איך הוא אמר? רודריגו... זה תונה עכשיו? לא רואה, תודה. פישור לבדים. פישור לבדים. זה חם אבל. בסדר. אתה רוצה מאיר? זה חם. זה חם. תחכה קצת שזה יתקדם, טוב? למה ילדים בלי שליטה חייבים להיות כאלה חמודים? לא, חם. זה חם? כן. חם. הנה חם. זה לא חם. חם. זה טלפון, זה לא אמור להיות חם. זה חם. זה חם. זה חם. אתה מרגיש טוב אתה? זה חם. אתה קצת חם. זה חם. זה חם? לא הבנתי, הוא ניסה לבשור אליו? מה אתה מדבר נתן? אני מקליט. סרטון. יאללה, קריסטיאנו, אני מרים. יש למישהו בפנים בכלל? יאללה. מסי, זה היה אמור להיות אליך. איזה מסכן מישהו מדבר שם, הוא אומר 6 שניות, ואז פתאום נאמר הבקיע שער. תגידו לי, זה לא קרה לכם פעם? בתגובות, כן, אם אני אומר שתגידו לי, זה הכוונה, כל פעם שאני אומר, תודיעו לי, תגידו לי, הכוונה לתגובות, כי אני עדיין לא רגיל, אני חדש, כפי שהבנתם, צעיר, בתחום. אבל זה היה כל יפה, תודו. למה השוער הזה נשכב אחרי זה לצד השני, אני ראיתי? טוב. יהיה פה בדוק 16 גולים, קריסטיאנו לא פספס, מה? קריסטיאנו רונלדו רגע פספס מול שער. וואו, איזה שוט. איזה שוט זה היה. קריסטיאנו מחיר בגולים. טוב, ביי ביי. תרשמו בתגובות, אם נגיע ל... 100 לייקים, אני מעלה את כל הגולים.